אורות חיפה זאת אומנות, הרבה יותר מהתעמלות, חוויה מסעירה שגורמת לעוף, מלא אדרנלין, משתלט על כל הגוף, הידיים באוויר ועוד קפיצה קטנה, פירמידה ענקית יציבה ואיתנה, רגליים בפיסוק, ידיים מלפנים, אז תנו לנו כפיים וכנסו לעניינים. אורות חיפה, התעמלות אומנותית, אורות חיפה, החוויה היא אמיתית, צריך להיות גמיש, צריך ריכוז, לדעת להזיז גם את הכוס. אורות חיפה, התעמלות אומנותית, אורות חיפה, החוויה היא אמיתית, זה לא לכל אחד, צריך כישרון. אורות חיפה, קבוצה עם סגנון. אורות חיפה זאת אומנות, הרבה יותר מהתעמלות, חוויה מסעירה שגורמת לעוף, מלא אדרנלין, משתלט על הגוף, ידיים באוויר ועוד קפיצה קטנה, פירמידה ענקית יציבה ואיתנה, רגליים בפיסוק, ידיים מלפנים, אז תנו לנו כפיים וכנסו לעניינים. כן, אורות חיפה, התעמלות אומנותית, אורות חיפה, החוויה היא אמיתית, צריך להיות גמיש, צריך ריכוז ולדעת להזיז גם את הכוס. אורות חיפה, התעמלות אומנותית, אורות חיפה, החוויה היא אמיתית, זה לא לכל אחד, צריך כישרון. אורות חיפה.